גם בבית החולים בנהריה, שלו עצמו גירעון בגובה 90 מיליון שקלים, שבתו הרופאים לאות הזדהות עם רופאי הדסה ששכרה מולם. מחקרים מצביעים על תוחלת חיים קצרה יותר לתושבי הפריפריה, בגלל מחסור בתקציב, במומחים ובציוד. הבעיה נובעת מזה שמשרד האוצר מתקצב בחסר את מערכת הבריאות הציבורית. כל שנה אנחנו גומרים בגירעון. הגירעון פה הוא קטן יותר כי אנחנו קטנים יותר, אבל אין בית חולים בארץ שגומר את החודש, אפשר לומר. האוצר ממנף את החסר התקציבי הזה, את המחדל שלו בהעברת התקציבים לבתי החולים הציבוריים כדי להקטין את השר"פ, כדי לצמצם שם עלויות, כי הוא רוצה לחסוך בכסף. <נטל>, נטל נוסף רובץ על בתי החולים בצפון שקולטים פצועים מהקרבות בסוריה. רק בנהריה נקלטו מעל 200 פצועים בשנה האחרונה. רוב רופאי סוריה והצוותים האחרים או שנהרגו או שעזבו את המדינה. זה הותיר את האוכלוסייה שם בעצם בלי מי שיטפל בה, וצה"ל מביא את הפצועים אלינו ולבתי החולים האחרים בצפון. אנחנו לא ראינו פצועים כל כך קשים מאז המלחמה ב-2006, אין ספק שיש שם מלחמה קשה מאוד, ואנחנו שמחים להיות מסוגלים לתת את הסיוע שלנו במעט לאותה אוכלוסייה מסכנה. כאמור, מה שקרה בהדסה זה רק הסימפטום. האם אפשר להבריא את מערכת הבריאות שלנו? בימים אלו עומדת בפני ועדת גרמן האפשרות לעצור את תהליך ההידרדרות המתמשך שבו נמצאת מערכת הבריאות. רגע לפני שנופלות החלטות גורליות, האגודה לזכויות האזרח, רופאים לזכויות האדם והפורום לצדק חברתי, מזמינים את הציבור ביום חמישי בערב לשמוע ולהציע הצעות לגבי המאבק החשוב הזה, ואף לקחת בו חלק. פרטים בדף הפייסבוק מצילים את מערכת הבריאות הציבורית.